שלום לכולם, כאן קירפקריפ, וזה הפרק הרביעי של אנטנד. אני כמובן ממשיך את המפה הקודמת, ובואו נמשיך. זומבים, דברים, דרך עלייה גדולה. רגע. אחלה מעולה. פשוט עכשיו כל הזמן ממשיכים ישר. ארנב. לא, זה חזיר, מה זה? למה חזירים פה נראים כזה מוזר? חזיר גם מביאים המון אוכל, אבל אני צריך להכין מדורה ולבשל ולחצוב עץ ואבנים ואין לי פיק. עזבו, בקיצור, אני לא צריך עכשיו לאסוף דברים. אז בואו ניסע. אנחנו תכף נגיע זאת העיר הזאתי. זאת עיר אחרת, כן, זו גם עיר, זאת העיר הכי גדולה שיש, העיר כאילו ממש אחלה של מקום. אז כן, זאת העיר הגדולה. אני אבדוק אם הגענו באמת לאזור שאני חושב שהוא. מה אתה עושה? אל תיגע לי באוטו. סקילס. אחלה, אוקיי. עכשיו בקושי יורד לי הזה, כאילו בסקילס עכשיו בקושי יורד לי החיים פה, כי תראו, כי בגלל ששיפרתי את זה כמעט עד הסוף. מה זה? פונצ'ו. מה אני צריך? עומד להיות לילה. מה רציתי לעשות? נזכרתי. אוקיי. פה יש תמיד אוכל. זה בסן פה אוכל. פה גזר מקולקל. מאוד לי פוטטו. מאוד לי קרות. לך מפה. הוא לא מת. יש לנו אחלה אקדח. כאילו זה אקדח, זה די הכי רגיל שיש, אבל יש איזה, אני מוצא עם זה כל חור יריות של זה. לך תזדה עם הזומבי. לך מפה. עוד תיק בית ספר שאני לא צריך. כמובן יריות של זה. כמה הסקתי? 3-5, מעולה. עובה חצים, מעולה. אני יודע איפה למצוא חצים. את זה לא מוצאים בכל חור חצים, זה די קשה להשיג חצים, אבל לא, את האמת זה לא די קשה, אבל הרבה יותר קל להשיג את היריות לזה. לא פה. אוקיי, מצאתי אחד יותר טוב. אני לא מגיעים. עכשיו זה הרבה יותר מקומות, זה כמה? 4, 8, 12, 16. מעולה. זה בתיק שאני בדרך כלל מסתובבת, זה תיק... זה תיק טוב. התיק הקודם הייתי זה תיק בסדר, ועכשיו זה תיק טוב. יש תיק טוב, ממש טוב, וכאילו... מה זה? יורי מגזין זה לאוזי, פיקאקס, מה זה? נו, אולי דרך פה, טוב דרך פה יותר. סטיק, לא. מעכשיו לא צריך את כל מה שיש פה. ביי זומבי. בהתחלה מה זה נלחצתי פה מהזומבי כשהתחלתי לשחק, עכשיו זה כזה רגיל. למרות שכבר הרגתי אותם. אין פה כלום. פעם אחת היה פה את אחד הנשקים הכי טובים שיש במשחק.
רגע, איזה כפתור לחצתי בשביל לרדת? נזכרתי איך. על Z זה ממש לסחול, על X זה להתכופף, ועוד פעם על X זה לעמוד, נזכרתי, וואו. תודה לאל. קרפטינג, נו. אחלה מעולה. אני לא יודע מה אתה משביע. צ'יל זה די מגעיל, בוא נאכל את זה. לך מפה. מה זה? לא, ממש לא צריך את זה. קולה, למה לא? בוא נשתה באמת קולה. וואו, מגניב. אני לא זוכר מה אפשר לעלות לפה, כאילו. לא, אף פעם לא ממש הייתי צריך לעלות לפה, זה לא ממש הסתכלתי. די מגניב. כולם פה מתו, כאילו, רק אני היחידי ששרדתי, וזה די עצוב. טוב, בוא נראה מה אנחנו לא צריכים. נו, ביריות. זה הרבה יותר טוב, אני חושב. אני מאוד מקווה שזה הרבה יותר טוב. למה אין פה יריות? למה הכל פה זק מסמרים בכל מקום? לא מבין את המשחק הזה. וגם מכלי דלק, אף פעם לא היה לי מצב שהיה כל כך הרבה מכלי דלק, וגם אני הייתי פה. פה אני לא הייתי באזור הזה. יריות לשוטגן. שמעתי זומבי. טוב, מהר, בוא נעשה את זה מהר. יורי מגזין זה נדיר, אבל אני חושבים יותר את היריות של זה. אני חושב שזה נדיר, כאילו, אני ניסיתי רק פעמיים יורי מגזין, ניסיתי ככה בפעמים יריות של שוטגן ויריות של כל מיני דברים כאלה. אאוטפיד, לא צריך אאוטפיד. אאוטפיד זה גרוע. רגע, מה זה? זה מוזן. אוקיי, זה לא שוטגן. המוזן והשוטגן זה שאני אוהב, נראה כמעט אותו הדבר. זה לא שוטגן, זה משהו שאני חושב אותו ככה. לא משנה, אני לא יכול כבר לעשות איתו נגמר ביריות. אבל נזרוק מוזן, ניקח אאוטפילד. די אותו הדבר, אאוטפילד הוא משהו פחות טוב, אבל שניהם הורגים בירייה אחת. יש לי עוד מהאוטפילד יריות? עכשיו עולה הרבה מאוד זומבים. כן, יש לי עוד 3 יריות כאלה. כמה זומבים! כל חורש פה זומבי. טוב, עוד כמה בתים אנחנו מסיימים את העיר הגדולה. נראה לי בסוף הסרטון אנחנו נסיים את העיר הגדולה. כן, די סיימנו אותה. כן. סיימנו לסייר בעיר גדולה. לאן אנחנו עוברים עכשיו? נשאר עוד דקה, אז בואו נחליט. רגע. הלך האוטו. נו כבר. What the fuck? נו. אוקיי, זה עובד. טוב, אז אפשר עוד 20 שניות, אז תודה רבה שצפיתם, ובואו נעשה זמן מפה. בואו נלך הנה, אתם רואים את האולרי מיליטרי בייס שנמצא שם. אנחנו עדיין לא הגענו לבור יהוד, אנחנו היינו באמצע באיזשהו עיר. חשבתי טוב, אז זה מה שאנחנו נעשה. אז ביי חברים.